תכתוב או תכתוב איזושהי אמירה מאוד מאוד מהכתבת, ניתן, שיוצאת מתוך הדיון שהיה באותו מושב. אני אתן לכם דוגמה מהמפגש החנה שעשינו, שבו עשינו שם ניסיון כזה של האינסטוגרם. אחת השאלות המכתבות, פחות או יותר, אבל השאלות ללא ספק הייתה, האם צריך לבטל לבני את ההרשאות לכתיבה בפייסבוק של הסדנה? והדרך שבה זה עבד, ומה שהולך לקרות זה שאנחנו נקריא את השאלות האלה, ואנשים, כולנו נעמוד לאורך ההיסטוגרמה הזאת מסכים ב-100% פה, מתנגד ב-100% פה, ולא יודע, כאילו, ופה ושם וזה, אני לא ממש חושב בעצם, כן, אולי אני כן קצת חושב, אתה יודע, אני לגמרי מסכים, כן, צריך לבטל את ההרשאות לפייסבוק. ככה זה עובד. עכשיו, אז אנחנו נתחיל, ובאמת, ננסה, כל הסשנים שהיו לנו, יש לנו את המנחים. אם לכם יש איזושהי אמירות פרובוקטיביות ש... זה לא רק פרובוקציה, הרעיון הוא באמת, תנסו לנסח את זה בצורה כזאת שבאמת אתם יודעים שיהיו אנשים שיעמדו פה ויהיו אנשים שיעמדו שם. כי הדרך שנעשה את זה זה לא רק לעמוד, אלא גם לדבר וגם לנסות להבין למה אנשים עובדים ומחשב שעומדים, ונשאף שעל ידי זה שאנחנו נסביר למה אנחנו עומדים איפה שאנחנו עומדים, אנשים גם יזוזו, אוקיי? אז זה הרעיון. אז אנחנו נתחיל, ברגע שיש לכם, אנחנו נתחיל, אוקיי, אז אני אתחיל. אוקיי. אצלנו לתורמים באמת בסדנה יש שריטה, אנחנו לא נשרוט אותם. אז אני רוצה אולי לנסח את זה מחדש. מי שתורם באמת הוא בן אדם שרוט מראש, אנחנו לא אמורים לטפל בהם ולגרום להם להפוך להיות כאלה שיתרמו. זה... לא, אנחנו לא צריכים לטפל בהם. זאת אומרת, מי שמגיע לתרום... אנשים באים מוטיבציה, לא צריך להכניס למה. אנשים באים מוטיבציה, אנשים רוצים לתת את המקסימום, התפקיד שלנו לא לשכנע אותם למה זה חשוב, למה זה טוב, ולהכשיר אותם למה שקורה פה. אוקיי, תעבור לשם. בוא נעבור לשאלה הבאה. זה אגב דוגמה לפתק שלא נוסח מספיק טוב. אני מבקש כל מי שכותב פתקים, תנסו לנסח טוב בצורה. אני אמרתי את הנושא הזה. בני אמר שמי שמגיע, אתה רוצה להעמד אותו? אני אבל הבנתי אחרת, אני הבנתי שבני אמר, בני תסביר... שנייה אחת, אני... נכון מעכשיו תעמדו איפה שאתם חושבים אתם אומרים, בני תשאר לך שאתה חושב שאתה עומד, וכיוון שהאמירה הזאת משוייכת לבני, אני אשאל אותו למה אני קורא אותו, ולמה אתה עומד איפה שאתה עומד? למה אתה מסכים עם עצמך? ישבנו בקבוצה איזה 7-8 אנשים, וכל אחד מספר את הסיפור שלו, אחד אוהב לשבת לתכנת דברים שמתעסקים עם תקציב המדינה, אחד אוהב לקרוא פרוטוקולים, וזה בסופו של דבר אנחנו די שרוטים, אנחנו די דפוקים, זאת אומרת, זה לא בן אדם נורמלי שעושה את הדברים האלה. ואני חושב שהמעגל הזה של התורמים, אלה שעושים תרומות משמעותיות לסדנה, הם אנשים שאני לא יודע איפה הם קיבלו את השריטה שלהם, כל אחד זה בא ממקום אחר, אבל יש לנו איזה משהו ש... אכפת לנו מהממשל ואנחנו טכנוקרטים חובבים.
זה ככה זה, אין מה לעשות. וזה הופך את האנשים שהם לא כאלה לכאלה שלא שווה לנו לבזבז היום את הזמן? זה שאלה כזה, אם אנחנו מנקרת כזאת של אנשים שהיא די זה... כן, אני חושב שיש לנו מספיק מה לעשות בלי לשכנע אנשים אחרים ולנסות להסביר לכל מיני אנשים למה זה חשוב. השלטון, זה גם נורא ברור שזה חשוב, נכון? זה ברור לכולם. אוקיי, לדעתי זה הופך, זה מאיים באופן ישיר על התעסוקה של מור, אבל אני חושב שמישהו נמצא בקצה הזה, אוקיי, עכשיו אתה לא נמצא, אתה לא לחלוטין לא מסכים, אתה די לא מסכים. לא, אז אני אזוז לשם, אני רוצה צמח את מה. לא, אתה עוד איפה שאתה חושב, איפה הציר הזה שמייצג את דעתך. אני רק אסובב את בני טיפה, בני חושב שלא צריך לשכנע או לא צריך ללמוד. אבל בני בעצמו הלך ללמוד. ודי הרבה זמן, משקיע יום, משבוע, משנה וחצי, שהוא חשב כנראה שצריך ללמוד. אז הלימוד זה חלק משכנוע, זה מה שעשית. זה לא יהיה שיחה מול בני באופן ספציפי. לא, לא, האמירה היא... האמירה פרובוקטיבית בחזרה. טל, למה אתה עומד בשלטון? אני חושב שזה נכון בבסיס שזה מי שהתחילו את הנושא הזה, אבל זה כדי להימנע מהמצב שבדיוק הרנתי בו, שבו אנחנו איזשהו אליטה קטנה מאוד מיוחדת, ואנחנו גם חושבים ומסננים את המידע לפי אותה אליטה קטנה וסרוטה, אנחנו צריכים לתת הרבה יותר מקום והרבה יותר אפשרויות לאותו אדם פשוט לבוא ולהצטרף לסדנה, וכדי לייצר רב-גוניות בדעות וכדי לייצג כלים הרבה יותר גדולים. אגב, אם אתם אומרים לעצמכם, וואלה, אתה אומר פה משהו שלא חשבתי עליו, אולי אני בעצם קצת יותר קרוב לדעתו, אתם מוזמנים לזוז לדעתו וההפך. אתם יכולים להגיד משהו שיגרום לכם להגיד, אוקיי, אני באמת לא מסכים איתו, ואתם זזים לצד השני. ואם במשך כל התרגיל הזה לא זזתם בכלל, תשאלו את עצמכם שאלות. יש פה אנשים שהם סרוטים והם לא יודעים שהם סרוטים, אז יש כאלה שאוהבים לקרוא אבל הם לא יודעים שזה פרוטוקולים, אז צריך להגיד להם שזה מה שהם אוהבים. יש כאלה שאוהבים לקודד אבל הם לא יודעים שזה קשור לתקציב, אז אני לא חושב שאנחנו צריכים לשכנע שזה חשוב, אנחנו צריכים לשכנע הרבה אנשים שידעו שזה חשוב ברגע שהם ידעו שזה קיים, ולהגיע אליהם, להסביר להם שזה קיים. אנחנו, אלא אם כן למישהו יש עוד משהו חשוב להגיד, אנחנו נעבור לשאלה הבאה. חינוך זה חלק מהתפקיד של, זה קצת קשור, חינוך זה חלק מהתפקיד של הסדנה, ללמד בתיכונים על ממשל פתוח וחוק. האם זה אכן חלק מה... הטענה היא שחינוך זה חלק מהתפקיד של הסדנה, ולדומה ללמד בתיכונים על ממשל פתוח וכדומה. אם אתם חושבים שזאת אמירה מאוד נכונה, תעמדו שם, אם אתם חושבים שזה לא, תעמדו שם. מדובר על חינוך פורמלי או מדובר על... זה מה שכתוב, חינוך זה חלק... הכוונה היא לחינוך מהסוג שמייצר עבודה בתיכונים, אוקיי? אני מפנה את זה לרם, שחושב שזה ממש, אבל ממש, אבל ממש לא התפקיד של סדנה. אני לא מוצא שום קשר ישיר בין הסדנה כמרכז טכנולוגי לבין ללכת עם זה ולהיות מורה בתיכון. שני דברים שהם נפרדים, יכולים מורים בתיכון להיות בסדנה, ולהגיד איך זה להגיע, אבל לא ישור. יפה, מתוצת וחריף, ויש כאן מישהי עברית שעומדת, ממש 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 חושבת שזה התפקיד של הסדנה, והיא תסביר לך למה. לא, אני מחזיק, זה הכל שלי, הלו. זה התפקיד שלי, מזה אני נהנה פה. אני באתי לכאן מחינוך, מחינוך שעשה שימוש בטכנולוגיה להנגשת ממשל זמני. אני עדיין מאמינה שזה הדור הבא, או הדור ההווה, ושהעבודה שמושקעת בסדנה כדאי שהיא תחשף בפני הדור הזה, ושזה חשוב. אני אפנה את השאלה גם ליובל אתמול, שהוא מנכ"ל הסדנה, וחושב שזה מאוד מאוד חשוב כמובן. לא מאוד חשוב. אני חושב שמעבר לזה שאנחנו מפתחים ויוצרים כל מיני דברים חדשים, אנחנו צריכים איזשהו להפיץ את הבשורה. עכשיו, חינוך זה אחד הכלים, זה אחד מקהלי היעד, אגב, בסוף נגיע לאיזה תיכוני ספציפי שיושב בבית ולא חשב על זה, הוא יודע לתכנת אפליקציות, בסוף הוא יעשה את האפליקציה הבאה שבכלל לא חשבנו עליה,
כמו שאנחנו מנסים להגיע לפקידים, מנסים להגיע לאקטיביסטים, מנסים להפיץ את הבשורה שלנו במגוון כלים, וזה אחד מקהלי היעד. מור, למה את עומדת, למה את חושבת שחינוך זה לא חלק מהתפקיד שלנו כמי שאחראית על מתנדבים? לא בטוח בהכרח שיש קשר, אבל תסבירי למה אין קשר. אני חושבת שיש גופים שיכולים לעשות את זה הרבה יותר טוב מאיתנו, שהם מומחים בחינוך ושאפשר לרתום אותם למשימה במקום שאנחנו נעשה את זה בעצמנו, קצת כמו מיקור חוץ כזה. אז את טוענת שבעצם... זה ידע מסוים, זה ידע מסוים, ולנו יש ידע מאוד מאוד ספציפי, בחינוך זה ידע אחר, אפשר גם כאילו... ללמד אותו עם גופים אחרים שעשו את זה יותר טוב. אז אם אני מבין נכון, אז הטענה שלך זה שהסדנה לא צריכה לענות על הכל, היא צריכה לעבוד בשיתוף פעולה עם גופים אחרים, ואת לא אומרת שאין לנו עניין בחינוך, זה לא התפקיד שלנו. בדיוק. מישהו חושב, מישהו יכול לזוז גם לכיוון, יש בזה, יש דברים מספיקים, כן? אני חושב שהסדנה צריכה לחשוף את האנשים לזה, ואם הם ירצו, הם ימשכו לזה, ואם לא, אז לא. אבל להפיק, למכור את עצמנו אנחנו צריכים, ובית ספר זה מקום טוב, כי אז הילדים יותר פתוחים קצת. הלימוד תמיד הופך להיות טוב. בסופו של יום אנחנו נצליח לשנות אצל אנשים דעות מסוימות, וכל יום אנחנו לומדים, אז מחר אני אגיד את השבון וכל יום. אוקיי. טוב, אנחנו נעבור לשאלה הבאה. צריך שמתנדבים ידווחו כמה שעות עבדו על כל משימה. אני חוזר את זה. צריך שמתנדבים ידווחו כמה שעות עבדו על כל משימה. לפי הפרצוף המחייך של עופרי, אני מבין שיש לו איזשהו קשר בעניין הזה. זאת אמירה מאוד מעניינת, אז אני מנסה להביא למה התכוון המשורר. זה חשוב. זה כלי שיוכל לעזור לנו בסדנה אחר כך להשתפר בכמה דברים. גם אנחנו נוכל המתנדב הממוצע לא רואה את זה, אבל מוביל הפרויקט הרבה פעמים נדרש לתת הערכות. כמה זמן ייקח לך לעשות את זה ואת זה? אני עושה להם כל מיני פרצופים כאלה, ואני מצטער, אני לא יכול, אני מתעסק מתנדבים, אני לא יודע כמה הם עובדים, כמה... אם היה לנו את זה, זה נתונים שאומנם קצת חוזרים לפרטיות, קצת לא נעים, ומבאס לדווח וזה, אבל זה נתונים שלנו כסדנה היה אותם, אני יודע כמה באמת כוח אדם מתנדב אצלנו, זה נותן לנו יכולת לנבא כמה התוצר אנחנו נביא באיזושהי תקופה. זה דיון אחד. הדיון השני זה דיון קצת יותר טכני וכולי, אבל כדי לקבל אישור של ניהול תקין, אנחנו חייבים שהתקורה של העמותה, הכסף שאנחנו מבזבזים במנהלות שלנו ולארגן כנסים כל מיני כאלה, יהיה עד איזשהו אחוז מסוים מהתקציב שלנו, ובעזרת זה שיהיה לנו את הדיווח של המתנדבים שלנו, נוכל להראות שבעצם זה לא אחוז גבוה כמו שזה נראה, ולכן הדבר הזה הוא למרות שהוא לא כיף ולא כזה פאן לדווח שעות, זה חשוב. אז אוקיי. ואני לא עומד על זה שם, כי יש את האנשים שזה יהיה להם נורא לנוח, וסיטואציות שזה לא מתאים וכל מיני כאלה, אז נוותר על זה. ראיתי אנשים מזין לכיוון, נכון, נחזור כדי להביא למה הם זלגו, אבל קודם כל נשמע, אני חושב שזה מעונה, שמה שלא היה טוב, ואנחנו נפנה ישר על הקצה, ואנחנו נעצור נגיד את זה. אני פשוט חושב שבשביל לשמר רוח ההתנדבות, צריך לתת לאנשים לעבוד בקצב שלהם ובאופן שלהם, לא דווקא כאילו רק לעבוד עכשיו, אלא עבוד תוך כדי שהם עושים משהו אחר, ואי אפשר לקמת את זה בצורה נכונה. אני מבין את הדברים של אפריה, אבל אני חושב שזה מאוד יפגע. אפשר אולי למצוא דרכים אחרות לעקור אחרי זה, אבל לא משהו שאנשים יצטרכו לדבר לעצמם. לא לגרום לזה להרגיש כמו עבודה ולהרחיק אנשים. מישהו רוצה להוסיף? מישהו? אנשים יכולים לדבר לעצמם, לא חייבים לקרוא לזה דיווח על העבודה של עצמי, כמו שלא פתאום דוח למישהו. יכולים להגיד, עבדתי, לא עבדתי, נראה לי שאני אעבוד עוד קצת. אז הבעיה שלך זה עם הניסוח כדיווח, שזה משהו שלא מתחבר לך לתחום ההתנדבות, כן? נתעד את שעות העבודה שלהם. אנחנו מתחסים, כתוב בו ידווחו, כן? אני הולך לכאן, ויש בת יוסף שעבר בצורה דרמטית וחד מאוד משמעית מכיוון מצד אחד לצד השני, ואחרי ששמעת את הדברים כנגד, האם אתה עדיין עומד לצד עופרי וכן ידווחו? נראה שכן, נראה את זה משכנע.
אוקיי? מילים כדורבנים. עוד מישהו רוצה להגיד משהו חשוב בהקשר הזה? אנחנו חצויים קצת, אבל בכל זאת, אסתי נוטה להסכים. כן, אבל אני באתי משם. יפה. אני חושבת שהתנדבות זה גם מחויבות, ומי שבא להתנדב כאן, אמנם עושה את זה ברצונו החופשי, אבל הוא מתחייב למשהו, ואחד מהדברים שאנחנו רוצים לעשות זה גם ללמוד איך להשתמש במחויבות וליצור אותה כדי שנוכל להגיע לפיקוד, ולא רק לתת לאנשים את הרגע כאן. בני, אתה סתם מתאר או שאתה נוטה להסכים? אוקיי, אני חושב שאני אעמוד באותו מקום שתי דקות, בחייך, אני לא אעשה. אז גם האתגר הוא למצוא שאתה יכול לזוז. על הציון הזה, רק אם אתה... מה, אני לא חושב? אסתי, אני חושב, אמרה פה משהו שאולי כדאי לחשוב עליו, שהתנדבות היא מחויבות. וזו אמירה שהיא מאוד מעניינת, ואין לנו פתק בשבילה, אז אנחנו נעבור אותה. אבל אולי צריך להיות פתק בשבילה. מתנדב ותיק צריך להשקיע זמן בהכנסת מתנדבים חדשים לפרויקט. אני חוזר, מתנדב ותיק צריך להשקיע זמן בהכנסת מתנדבים חדשים לפרויקט. אתם, כן? זאת נקודה, יוסף, אתה הולך במעגלים, אני רוצה להתקרב. אני יודע שיש לך דעה בעניין, אז מתנדב ותיק צריך להשקיע זמן בהכנסת מתנדבים חדשים לפרויקט. באמצע הם זה אנשים שלא כאן בראשם. כן, באמצע... אני רוצה שיצא לי... אז אני רוצה לשאול את בני למה הוא חושב שגם כן ולא. מצד אחד אני חושב שמתנדב ותיק צריך להשקיע את הזמן שלו. מצד שני, אני חושב שאסור להגיד את זה, כי זו שאלה שכל מתנדב יקבע לעצמו, וזה שאנחנו פה בתור קבוצה ננסה להפעיל איזשהו לחץ קבוצתי על מתנדבים ותיקים כך ותלמד אותו, זה פחות טוב. אז איפשהו זה לא צריך להיות המשפט הזה, למרות שמבחינתי זה קיים, שכל אחד יעשה לעצמו את מה שקשור. אז אני הולך להתקין פה מתנדב שאפשר לפחות ברמת המחויבות שלו לקרוא, להיות בו מתנדב ותיק, שזה יוסף, שכשמגיעים, ואני הולך לספרתי, כשמגיעים מתנדבים חדשים, יוסף מזהה אותם בזווית עינו ומתחיל לשקול לתוך הכיסא כדי שמו, הוא אפילו בודק מתי אני מגיע כדי שלא יגיעו אנשים חדשים בזמן שהוא צריך לעבוד, והוא עדיין עומד פה מאוד מאוד קרוב לצד של המסכים, רק קצת בצד שלו לא מסכים. מה אתה לא בקצה ההוא? כי אני חושב שהם יהיו מנגנונים מספיק טובים בשביל לוודא שהמתנדב החדש הוא באמת עומד הולך להישאר ולהיות מושקף בזה, אז שווה שמתנדב ותיק יכניס אותו לעניינים. אבל אם הוא צריך להיות כאילו מין כזה בדרן כזה, לשעשע אותו, כן, בסוף שכנע אותו וזה, ובמקום לתת עבודה אמיתית, בסוף המתנדב החדש לא יודע אם הוא נשאר או לא, אז לא חבל זמן. אז מה שיוסף אומר זה שסבבה, אפשר לשאול שאלות על מה זה מתנדב ותיק, אבל צריך לשאול שאלות על מה זה מתנדב חדש, כי אולי אנחנו פותחים את עצמנו לקצת יותר מדי מתנדבים חדשים. אני חושב שדיברנו על זה גם בסשן של החינוך. עלו שאלות, ואולי אפילו נוספות פה ששמות סימן שאלה, אולי אנחנו בכלל לא צריכים להיות כאלה פתוחים למתנדבים חדשים. אבל מישהו רוצה להוסיף או שנעבור לשאלה הבאה? אתה עומד ממש פה במרכז, שמך? אלי. אני חושב שכל כך הייתי, אני מחליף את המילה צריך לכדאי. והדבר השני זה שאם אנחנו מדברים על מתנדבים, אז יש כאן סתירה בין הצריך והמתנדב, כי אם אתה מתנדב, אתה לא צריך. וזה מתקשר גם לשאלה הקודמת, כשאני חושב שלא צריך לחייב אנשים להגיש דוח על השעות שלהם, ויחד עם זה יכול לעזור. לכן, הערכה של האנשים צריכה להיות גם אם הם תרמו אותם הכי מעט שהם יוכלו להגיד להם כל הכבוד, תוך תקווה שהם יתרמו בעתיד יותר.
אבל אם מישהו כן מוכן לתת את הדיווח על השמות שלו, אז שייתן, כי זה יכול באמת לעזור, כמו שאמרתם, לגבי היעילות, אבל לא בתוך חובה. אז עולה פה עוד פעם השאלה הזו של מחויבות של מתנדבים. האם יש פה מישהו שחושב שלמתנדבים אין שום מחויבות? יש לך איתן, שם. ברור. אתה יוצא. אוקיי, טל, שהוא ליברל. התפיסה כלומר, באמת גם התפיסה הליברלית, אפשר להגיד קצת רגלית, שהאדם הוא אדם חופשי, נולד חופשי ואמור למות גם חופשי, שאומר, אנחנו לא יכולים לחייב אותו, אנחנו לא אומרים צריך, אנחנו לא, מה שאנחנו יכולים להגיד זה אולי באמצעות חופש הביטוי בלבד, תשמע, זה יכול לעזור למצוא את הכלים, אבל הכל מתוך בחירה חופשית, אין, המילה צריך לא קיימת. אוקיי, אתה אומר צריך לבטל את המילה צריך. ערן נוטה לא להסכים בסופו. המילה כללית, ההגדרה של התנדבות היא הגדרה קצת אמורפית. מי שנכנס לפעולה של ארגון התנדבותי, לוקח לעצמו סוג של מחויבות. זו לא התנדבות, זו מחויבות. ומחויבות, יש מולה סוג מסוים של חובות. אתה יכול לבחור לעשות את זה או לא לעשות את זה. אבל אם עשית את זה, לקחת לעצמך מחויבות. כמו שאתה יכול להתנדב עם קשיש, או עם ילד, וזה ברור לך שלקחת על עצמך מחויבות שיש לה איזשהו סוג של מסגרת, פרק זמן, מספר שעות וכן הלאה וכן הלאה. אז אני מציע להמיר את המילה התנדבות, כי כמעט כולם פה חוץ משניים או שלושה אנשים, ופחות משתי משרות הם מתנדבים. פעילים. מעניין, ומעורר מחשבה, ואנחנו נעבור לשאלה הבאה. כל הפרויקטים, כל הפרויקטים, אני יודע כל מה אתה הולך להגיד לזה, כל הפרויקטים צריכים לנהל משימות באותה מערכת. כל הפרויקטים צריכים לנהל משימות באותה מערכת. מדובר על שאלה לגבי מערכות לניהול פרויקטים, לניהול פרויקטים. האם כל הפרויקטים צריכים להשתמש באותה המערכת לאותו ניהול? ובועז חן, שעובד בצורה מפתיעה על מערכת לניהול. גם אתם תרצו מאיתנו לחאות! עומד, נותן להאמין שכן. ככל שהסדנה תגדל, תתפתח ותרצה להכיל יותר ויותר פעילות, החשיבות של האחידות תלך ותגדל, היכולת של אנשים לעבור מפרויקט לפרויקט, להיכנס מהר לפעילות חדשה, היכולת לצבור ידע בין הפרויקטים, להשתמש בתשתיות, בסוף היתרון יהיה גדול מהחסרונות לכאורה של החופש. מישהו משתכנע ש... את עומדת פה, את עומדת פה, צבא עומדת, צבא נוטה שלא להסכים איתך, נוטה. אני חושבת שיש חשיבות מאוד מאוד רבה, מצד אחד להאחדה מאוד מסוימת, אבל לשימור של בלגן מאוד חשוב. ואם אנחנו נמצא את הדרך לעשות את השילוב בין שניהם, אנחנו נהרוג את מה שיש פה. אני רוצה לאתגר, אני רואה שיש פה פריסה די מדורגת, ואם הייתי אומר במקום כל הפרויקטים צריכים לנהל משימות באותה מערכת, הייתי אומר כל הפרויקטים צריכים להיות לעבוד דרך גיטאב. האם כולם היו, האם ההתפלגות הייתה, אני מדבר על המתכנתים שבינינו, בני לדוגמה, שמאוד מאוד מסכים עם המערכת הזאת, עם האמירה הזאת. אם הייתי אומר, כל הפרויקטים צריכים להיות מנוהלים דרך גיטאב, האם עדיין היית עומד בהתנגדות גורפת? כן, ואני חושב שעשו לקבוע כללים כאלה, זה לא משנה כמה שהכלל נראה לי נכון, אין שום סיבה שאני מבין לאנשים אחרים. מה, באיזה כלים להשתמש? שכל אפשר את הכלי החדש, גם איכשהו, אתה יודע, גיט-האב, בסדר, אני אוהב את גיט-האב, נכון? אבל זה כלי שקיים 5 שנים, אני משתמש בו 4 שנים נגיד, אז זה ברור שעוד 2 שנים יהיה משהו יותר טוב. זה די ברור, זאת אומרת, אם אנחנו נתקבע על משהו עכשיו,
אנחנו עוד כמה שנים נהיה נורא מיושנים. אם אנחנו ניתן, נעדד לפרויקטים את החופש לבחור דברים טובים יותר, שהם רוצים לשחק עם זה ולהתנסות ולחזור ולהגיד לנו אחרי זה, ולשכנע אנשים אחרים להיכנס לזה, אז ככה גם נתפתח. אני רוצה להגיד אותך קצת, כי מה שאני חושב, כל הפרויקטים צריכים לנהל משימות באותה מערכת. לא, זה לא אומר שהמערכת, שלא יעברו ממערכת למערכת ביחד. זאת אומרת, כי אבל זה לא יקרה. בני, אתה באופן ספציפי כותב מדריכים של איך להתחיל להיכנס לפרויקט. המדריכים האלה אומרים בפירוש, תורידו מגיטאפ את הריפוזיטורי הזה, תלחפו, תמשכו, אתה בעצם כותב מדריכים שהם אומרים בדיוק את זה, אז למה אתה עומד פה? ההוראות של הפרויקט, קודם כל אני לא כותב, המדריכים הכלליים, מדריך של פרויקט, אומר איך אתה תשיג את הקוד של הפרויקט, זה משהו אחר. יש מדריך של הפרויקט ספציפי שחייב לטפל בכלים שהפרויקט עובד איתו. וואי, זה מלחיץ עם כל האנשים. זה לא היום. זה הרעיון. אפשר לשבת. אני שוב חוזר לזה, אנחנו צריכים best practices. אנחנו צריכים להמליץ לאנשים מה לעשות. אבל אני חושב שחייבים לשמור את החופש, זה לא יעבוד אחרי זה. זאת אומרת שהבעיה שלך זה על זה שזה כל הפרויקטים. פרויקט ספציפי יש לו את האוטונומיה בתוכו לקבוע בדיוק מה כולם צריכים להשתמש בו. מה, מי שבתוך הפרויקט משתמש, כן, לגמרי. אז אם זאת הייתה אמירה, היית שומע לגמרי. כן. אוקיי, זה מבהיר קצת. מישהו רוצה להוסיף לזה או שנעבור הלאה? נעבור הלאה? תודה. מי שאגב לא דיבר ורוצה לדבר, אמרנו את זה כבר. אוקיי, את זה אני אוהב. הסדנה צריכה להפוך לפורטל אזרחות ישירה. הסדנה צריכה להפוך לפורטל... צריכה ולהחליף במה שקצת יותר... כדאי לה. לא, כי אם זה צריכה אז אני אצטרך להיות... טוב היה, לא. ואם זה שירות כדאי או מולץ או משהו כזה... מה זה אומר? מה שאתה עושה? לא יודעים מה זה. אנחנו לא אומרים... מי כתב את זה? אני כתב את זה. אוקיי, רב יסביר. הנושא הזה של אזרחות ישירה, אנחנו לא הגדלנו, אבל דיברנו עליו פה ב... אזרחות ישירה זה משווה לדמוקרטיה ישירה? אפשר להגיד, כן, כל המידע שהאזרח צריך על מנת לקבל את ההחלטות שלו. זה לא דמוקרטיה ישירה. בבקשה, אז תגדיר אותה. לא, גם יש פתק אחרי זה דמוקרטיה ישירה. יש גם דמוקרטיה ישירה? אז אולי אני אערבב אותה? כן. כי הם קשורים? אז רגע, בוא נשמע. אוקיי, סבבה. דמוקרטיה ישירה בישראל היא לא חלק מהחזון של הסדנה. דמוקרטיה ישירה בישראל היא לא חלק מהחזון של הסדנה. תגיד כן, אז אנחנו לא הסכימים, אנחנו לא יודעים מה. עכשיו אתה יודע ללכת ללא-לא או ל... כן, היה לי בפוזיטיב. כן לא או לא-לא. עוד פעם בלבד. תנסח את זה בטוח. אני אנסח את זה כדי שיהיה... אוקיי, שימו לב. דמוקרטיה ישירה בישראל היא חלק מהחזון של הסדנה. דמוקרטיה ישירה בישראל היא חלק מהחזון של הסדנה. אוקיי, אני אנסח את זה בצורה שאולי תהפוך את זה ליותר מגובלת. מן הראוי שדמוקרטיה ישירה בישראל תהיה חלק מהחזון של הסדנה, כי אנחנו יודעים שכרגע היא לא. מן הראוי שדמוקרטיה ישירה בישראל תהיה חלק מהחזון של הסדנה. אין לנו הרבה אפורים פה. אז אני אשאל קודם את בועז, כי דן ירון, שהוא חבר קארד הולדינג ממבר בתנועה לדמוקרטיה ישירה, מן הסתם במקומו פה, אבל בועז חן, מה אתה מספר לנו? מה הסיפור שלך? אני חבר מוסווה. אני חושב שזה פשוט המשך הישיר. זאת אומרת, אם אנחנו אומרים כל הזמן שאנחנו רוצים לתת לאזרחים מידע כדי שהם, לא סתם כדי שהם ישבו בבית ויהיה להם נורא מעניין, אלא כדי שהם יפעלו וישפיעו, ואם נמשיך את זה, אז בסוף יכולים להגיע לדמוקרטיה ישירה, וכל הפחדנים שנמצאים שם, אז לא מכירים את זה, אבל בסוף... זה מה שאני רוצה לשמוע, תתחילו להעליב על השני. יאללה. אוקיי, יש פה... רגע, מי פשוט לא עכשיו? נמשיך להעריב את זה. אז מסתבר שבועז, שעובד על פרויקט בסדנה,
היה רוצה לראות את הסדנה כדמוקרטיה ישירה, כחלק מהחזון של הסדנה. עכשיו אני מגיע לפה, ונמצאים פה שלושה אנשי מפתח, אם לא יותר. כולנו אנשי מפתח. כן, כולנו אוהב תוכל. בואו נגיד, מתנדבים עתיקים וכו'. אוקיי, אני אשאל את אופרי. אופרי, למה אתה לא חושב שמן הראוי שדמוקרטיה ישירה תהיה חלק מהחזון של הסדנה? הנה תאי המשרה בחוץ. אוקיי. יש גם פועל. אוקיי. ואותה לפחות אני יודע מי, יש אנשים שאם תגידו אני לא יודע מי הם. אנחנו קטנים מדי, רחוקים מדי משאלה כזאת בכלל. יש פה כמה? 50 איש? דמוקרטיה ישירה, אנשים מנהלים מערכות של 100 מיליון דולר ולא מגיעים לשם? נחשוב מה אנחנו עושים מחר. דמוקרטיה ישירה זה חזון שהממשלה מתנגדת לו ואפילו לא חושבת בכיוון שלו. אנחנו נרים את זה לבד. לא רואה את זה. צריך להישאר במגבלות, לדעת מה המגבלות. היית רוצה לראות עולם של דמוקרטיה ישירה, אתה פשוט לא חושב שזה התפקיד שלנו כי זה גדול עלינו? בלי להעלים אותך. הסדנה קטנה, בהתחלה שלה. אתה צריך להבין לא, האם המטרה של הסדנה היא להגיע בשלוש שנים הקרובות בדמוקרטיה? לא, זה עולם הפנסיה, אני לא יודע לחשוב. מי שעומד פה לא היה רוצה לראות דמוקרטיה ישירה בחיים. לא משנה עם הסדנה, לא משנה עם כלום. לא רוצה לראות דמוקרטיה ישירה. בחיים שלי מצטרפים לחמש שנים קדימה, זה האופן שלי, אני הולך איתם. אוקיי. הם רואים חמישים שלך. אבי, יש. אבי לא זז. אבי לא זז. אנחנו חוזרים. אני יכול לתת לך עוד? כן. שנייה, אוקיי, אני כבר פה. לדעתי, הקטע של כן או לא דמוקרטיה ישירה זה כמעט עמדה פוליטית, אוקיי? זה לא ימין שמאל, זה איזשהו ציר אחר. יש כאלה שיגידו ניצב לזה, אבל אתה צריך שהסדנה תאפשר את כל סוגי הדמוקרטיות למי שרוצה לפעול, שתפעל לשקיפות וכל הדברים שיכולים לאפשר דמוקרטיה נציגותית, ישירה, השתתפותית, או כל הטעמים שיש. דווקא אג'נדה אחת ולא אחרת, זה סותר את ה... בוא נגיד, ההתפרסות הרחבה של דעת פלורליזם. כן, לאפשר את הפלורליזם. כולל אנשים שרוצים עם הדמוקרטיה ישירה או לא. גם הייתי, בוא נגיד, רוצה דמוקרטיה ישירה, עדיין הייתי אומר פה, כי אני חושב שזה לא התפקיד של הסדנה. אוקיי? ואפשר לפעול למען זה, אפשר לפעול למען זה בתוך הסדנה, אבל זה לא צריך להיות המטרה של הסדנה עצמה, זה לא צריך להרחיק אנשים שמעוניינים יותר לחזק דווקא את הכנסת, ושהכנסת תהיה יותר חזקה על הממשלה, כל דבר אחר שקשור דווקא יותר לחיזוק דמוקרטיה מסוג אחר. זה גם צריך להיות enable. יש לי שאלה לאנשים שעובדים מהצד הזה, מהצד המתנגד. האם כולכם מעדיפים, רואים דמוקרטיה נציגותית כעדיפה על דמוקרטיה ישירה? יש פה מישהו שלא רואה, לא, אני אשאל את הפוך, יש מישהו שרואה דמוקרטיה נציגותית כגרסה פחות טובה מדמוקרטיה ישירה? אף אחד לא ניסה דמוקרטיה ישירה פול סקייל בצורה רצינית ברמה של ניהול מדינה וכן. הבית, אתונה. מה זה? אתונה לא, עבדים, נשים. אתונה בלי נשים, עבדים וכולי. בשוויץ יש משאלי עם שמשתתפים בהם במקרה הכי טוב, נכון, 20% מהנשים וזה בדיוק אותם 20% כל פעם. אז בואו, לא נתבלבלים המושגים. זה נשמע נחמד בתיאוריה, אני... גם אם הייתי אומר, אולי זה יותר טוב, פחות טוב, אני לא יודע כיום, כי לא ניסו את זה באמת, אני לא חושב שזה הסקופ של הסדנה, זאת אומרת, הסדנה היא מנסה להעצים את האזרחים, לחזק דמוקרטיה, אבל אני מסכים עם הגישה שאומרת שיש איזשהו פלורליזם, כמובן שאם מישהו יבוא יגיד, אנחנו צריכים דיקטטורה, זה נברח, נכון, אבל בתוך המגוון של דמוקרטיה, אני חושב שהמיקוד של הסדנה הוא בטח לא... אנחנו יודעים דמוקרטיה ישירה, יודעים שזה טוב, ועכשיו נגזור אחורה. למה שלא בנושא? אני אומרת, בחירה ישירה, אבל בוודאי לא דמוקרטיה ישירה. אבל מעבר לזה, אני חושבת שהסדנה צריכה לספק את הכלים, לא אחראית, לא על השינוי הפלילי שיוצר ממנה, ולא על השינוי החברתי. אבל
על זה אפשר לפתוח שאלה נוספת. אני... אפשר לשקף משהו רק? בקצב לשקף. הייתה השאלה היחידה שאנשים זזו הרחק מאלה שדיברו. זאת אומרת, לא חייב מישהו לדבר וכולם באים אליו, ואתם דיברתם אנשים באו, אז אנחנו לא צריכים לעשות כלום. תמשיכו. זה מאוד מעניין, כי זו שאלה מאוד מקטבת, וזאת הזדמנות. רם, למה אתה בעצם היית רוצה לראות דמוקרטיה ישירה בזמן? אני אקבל אסמסים לראשרים. אני אפנה לך שאלה שמפנים רבות לתומכי הדמוקרטיה הישירה. האם, מה התפקיד של אחריותיות בדמוקרטיה ישירה? אני אעשה עכשיו מה שהפוליטיקאים עושים, ואני אענה על שאלה אחרת. אני רציתי להגיד קודם כל שאני מופתע, הגענו לכנס הזה ואני מופתע כי הייתי בטוח שאנחנו נמצאים באותו צד של ההיסטוריה הזאת, אוקיי? אז כבר התחלנו. הדס, את אמרת, בוודאי אני לא מוכן לדמוקרטיה ישירה, זה שווה הסביר בצד, כי אנשים כאילו, אנשים אומרים, אם היה דמוקרטיה ישירה זה היה נהדר, אבל להגיד בוודאי לא זה כאילו... ונחזור לשאלה שלך עכשיו, תקטרה. לא. אז השאלה שלי, וכל תומכי הדמוקרטיה שלא מזמינים להתייחס אליה, הסדנה רבות מתבטאת בחשיבותה של אחריותיות, מה שנקרא באנגלית accountability. אחת הטענות הגדולות כנגד דמוקרטיה ישירה זה שברגע שגם האחריות היא מבוזרת, אז אין בעצם אחריות לפעולות של המדינה. אוקיי, מה אתה חושב? למה אין מבוזרת? אבל לא הבנתי. אנחנו מפתחים כלים, דרך אגב, זה נראה לי מבחינה מסוימת, אני לא רוצה כמובן להתאפס כמתנשא, זה נראה לי תמימות לחשוב שפעילות שנעשית בסדנה לא תאפשר בסופו של דבר גם לדמוקרטיה הישירה, כאילו שזה נגידה. ויש פרויקט דרך אגב שעוסק בזה, צריך שזה אפילו לא ב... אבל זה כולם מסכימים שזה יכול לאפשר ולעזור. יכול לאפשר, אבל יש לך יכול לאפשר. לא, לא, לא. זה בעד נעביר את זה. אבל הסדנה עוזרת כבר. זה לא החזון של הסדנה. אני אתעקש על השאלה ששאלתי. אני יכול לענות. אוקיי, אני אתן לטל לענות. טל הוא לא רק תומך אלא סוג של תיאורטיקן של דמוקרטיה ישירה, ולכן הוא חשב על זה הרבה בפרקטיקן דורק. ורענה? רענה? רענה משלמים כדי להיות דמוקרטיה יותר ישירה. לגבי אחריותיות, קודם כל, אנשים חושבים שמשטר נציגים הוא אחריותי, אז זהו שלא, וכדי לעשות אותו אחריותי, אז יש לכל את ההסדרים שכולם אתם אוהבים. זה מה שיוצר את האחריותיות היום במדינת ישראל, כי יש את אנשי הצו שיש להם הבנה מה יש שם בתקציב, ובצורה מאוד לא דמוקרטית קובעים מה יהיה הצו, וזו הסיבה שביטלו הצעות חוק פרטיות מעל 5 מיליון שקלים. תן לי שאלתי דמוקרטיה ישירה, ואז דמוקרטיה נציבותית. בבקשה, אני אענה. דמוקרטיה ישירה צריך לדעת לבנות, למשל זאת קליפורניה, באמת אין שם אחריותיות ולכן מצב רע. אבל כשאתם מסתכלים על השוויצרים, מחקרים מראים, השוויצרים רגילים לעבוד בדמוקרטיה ישירה מרמת קומונה, כלומר אזור 2000 איש, ושם הם רואים מיד את ההשלכות, ויש המון, המון מידע ומחקרים שמראים שהם מבינים את ההשלכות, ואז יש מחקרים שמראים איזה ערים מנהלות את התקציבים שלהם יותר טוב, ורואים שהערים השוויצריות מנהלות הרבה יותר טוב, כי לאזרחים יש אחריותיות מרמת הגן, מרמת הגן בעצם רגילים לעשות. אם היה לי זמן, הייתי מספר סיפור קצר, אבל נוותר על זה. אני אענה במשפט. דמוקרטיה ישירה לא אומרת שמיניתי שר חוץ, היא אומרת שיושבים 120 אנשים נגיד שמייצגים את כלל העם, וגם בדמוקרטיה ישירה יש בעלי תפקידים, כמו שגם בסדנה יש אנשים שהתפקיד שלהם, הם לא נציגים, הם נושאי משרה, ואותם אפשר לתלות ולפטר וכל מה שצריך. מי שמייצג אותנו, אותו אנחנו יכולים לבטל ולייצג את עצמנו. אז יש פה איזה בלבול... אני לא... זה נשמע לי מאוד כמו דמוקרטיה נציגותית, מה שאתה אומר עכשיו, לא? מה ההבדל? ביצוע, מה התפקיד? היה תקופות ששר האוצר והתונה היה עבד, כי את ההחלטות היו מקבלים באקסלסיה הציבור, ואחר כך יש פה תקציב לנהל, תעשה את העבודה, לא תעשה עבודה טוב, נפטר אותך. אז רגע, אז איפה האחריותיות? יש אחריותיות בביצוע, ברמת ההחלטות, האחריותיות אצל כולם. ואתה יכול להפריד בצורה כזאת חד משמעית ביצוע מהחלטות? אני לא מבין את זה. אנחנו יכולים. אנחנו יכולים. הבורג, כן. אני בחינוך הדמוקרטי, הייתי שם 18 שנה. אני יכול להגיד שהעסק עובד, יש שם אחריותיות, יש שם בעלי תפקידים, ויש שם פרלמנט שזה מספיק חום הקהילה שמחליטה יחד. והעסק עובד, נהדר, אין בעיה.
אוקיי, אנחנו ניקח עוד איזושהי דעה אחת או שתיים, ואני חושב שבזה נסכם את ההיסטוגרם. לסדנה יש, תפקיד של בניית כלים, ובכלים שהיא בונה היא מקדמת אפשרות לדמוקרטיה ישירה. אבל ההגדרה של חזון שלה היא הגדרה קצת יותר רחבה. ובחזון, כשאתם בוחרים שהיא תעסוק בדמוקרטיה ישירה, אתם בוחרים במה היא לא תעסוק. אני חושב שרומי שעומד פה בצד, זה מסכים שפיתוח כלים דמוקרטיה ישירה והתקרבות לדמוקרטיה ישירה זה דבר ראוי. אם זה הדבר היחידי, זה כבר עניין אחר, רוב האנשים הבינו את הצורך בפיתוח כלים. אני חושב, בסדר, אם היה לנו זמן יותר מסודר, היינו באמת כולנו זזים ימינה ושמאלה כל הזמן, כי כל אחד תופס פה את ההגדרה באופן קצת שונה. אז החזור של הסדנה, שוב, הוא פיתוח כלים שמתקרבים לכיוון שאתם עומדים בו. זה שונה מאשר לשים את זה. כי מרכיב בסיסי מרכזי, אני יודע, לשים את זה כמרכיב בסיסי מרכזי, תוך חזון מביא הרבה מאוד דברים אחרים שהסדנה עושה. שבעצם דמוקרטיה ישירה מניחה פה שכולם הם בעמדה של מי שבעצם מחזיק בה, זה עמדה של דמוקרטיה ישירה, ומה לעשות שרוב האזרחים הם הרבה פחות מודעים, הרבה פחות רוצים להשתתף, הרבה פחות רוצים להשקיע את המאמצים הבאמת קשים בשביל להשתתף לדמוקרטיה ישירה אמיתית. ויש הרבה מודלים שהם טיפה יותר מתוחכמים, והם באמצע הדרך בין דמוקרטיה ישירה לדמוקרטיה ייצוגית, שיכול להיות שהם יותר מתאימים, ולכן אי אפשר להגיד כאן אנחנו רוצים דמוקרטיה ישירה או דמוקרטיה ייצוגית, אלא יש באמת את הספקטרום שיכולים לפתח הרבה כלים לכולם. הערה אחרונה? יש לי שאלה, ניסים, אתה עומד פה, אתה... אני כן, באתי אליך. יש לי שאלה. רגע, איך באת? חשוב לי. אני רוצה לשאול שאלה. החזון של מדינת ישראל במגילת העצמאות מדברת על מדינה יהודית דמוקרטית. על ההסתדרה הזאת הייתי רוצה לראות לכל החברים, איפה הם? בדמוקרטיה או יותר יהודית? ולראות את התנודה בעמוד על עצמנו. אני לא מדבר על חזון של הסדנה. אני מדבר על חזון של מגילת העצמאות שמדבר על דמוקרטיה יהודית. איפה אנחנו? על... אני חושב שהשאלה הזאת, אנחנו לא סיימנו לטפל בה, ומן הראוי שנמשיך לטפל בה, כי אם יש פה אנשים ש... אני באופן אישי, אם זה היה נכנס אפילו להתקרב לחזון של הסדנה, אני הייתי בורח מהסדנה. ואני חושב שאנחנו עולים פה על כמה, כל מיני נשארו לי פתקים שלא תרסתי עליהם. אז אנחנו כיסינו את מה שרצינו לחסות, אבל אני חושב שעברו פה כמה וכמה קונפליקטים ששווה שנמשיך להיכנס אליהם. אני מביא את זה אחר, ותודה רבה.